שלום, שמי אבי יעקובוביץ', ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלנו. היום נקרין את החלק העשירי בהרצאה ביקורת על שיטת ההיגיינה הטבעית. ננסה בהרצאה של היום גם לענות על כמה שאלות, הערות, וגם להתייחס לעוד כמה נקודות שנויות במחלוקת. קודם כל נשלים את נושא צמחי המרפא, ולאחר מכן נדבר על הנקודות הבאות, סוגיית הלחם, שיטת ההיגיינה הטבעית, מסתייגים מלחם, אם כי יש מרצים שממליצים על אכילת לחם מחיטה מלאה. נדבר על סוגיית הפירות בערב, בשיטת ההיגיינה הטבעית ממליצים על אכילת פירות במקרים מסוימים, ולדעתי פירות בערב הם אינם בריאים. בשיטת מאייר הפירות בערב זה אחד החטאים במרכאות הגדולים ביותר. נדבר על סוגיה אורז מלא או בננה, סוגיה שמעלה אחד הנציגים של שיטת ההיגיינה הטבעית, מרצה בשם ענת ארגמן. נתייחס לזה. התייחס לסוגיה של הביצים, יש כאלה הסבורים שביצים לא רצויות וגם גורמות לעלייה ברמת הכולסטרול. אני סבור שאין זה כך, ונסביר את הנושא הזה של כולסטרול. אם יספיק הזמן, נדבר גם על ארטישוק ירושלמי, מה שנקרא בלועזית, בגרמנית, טופינמבור. יצחק בן אורי מסתייג מהמזון הצמחי הזה. אני חושב שזה מזון מאוד בריא. מורתי ממש הפכה אותו למזון רפואי ממדרגה ראשונה. נדבר על הארטישוק בכלל, אספרגוס, וככל שיותיר הזמן נוסיף נקודות. אני מזכיר לכם, לפני שאנחנו מתחילים, כמה הערות חשובות. ראשית כל, מי שמעוניין לראות את ההרצאות שלנו, יכול להקליד אבי אלומה יעקובוביץ'. אלומה באלף. כמו כן, אני ממליץ להצטרף כמנויים, ואז עולים הסרטים וההרצאות באופן אוטומטי, והאדם יבחר בסרט שהוא יחפוץ בו. אוקיי, אלה היו כמה הערות כלליות. עכשיו בואו נתייחס להרצאה עצמה. והייתי רוצה לפתוח בכמה שאלות שנשאלתי והערות באופן כללי. שאל אותי אדם, בערך בן 60, שסובל מאיזה בעיית לב, עבר ניתוח מעקפים. הוא שמע או קרא שלחם מסעורה עדיף על לחם מחיטה נבוטה. האם זה נכון? אז כפי שאני ביטאתי דעתי פעם, תזונה זה דבר מאוד אינדיבידואלי, ויכול להיות שלאדם פלוני יתאים לחם מחיטה מלאה, ולאדם אלמוני יתאים לחם מסעורה. לא נראה לי כל כך משנה. אני גם זוכר, אגב, ויכוח שהיה בזמנו, האם עשב חיטה, עשב ירוק הכוונה, שעושים ממנו מיץ או לא עושים אותו, האם הוא עדיף על עשב משיבולת שועל או עשב מסעורה. אז אני אגיד בקיצור את דעתי ונתקדם הלאה. לדעתי זה לא כל כך משנה, ואם האדם מוצא שהלחם מחיטה נבוטה הוא יותר טעים לו, או לחם מסעורה יותר טועים לו ויותר זמין ויותר עושה לו טוב, אז שיבחר בלחם הזה. זה לא כך משנה, משום שהחיטה די דומה לסעורה מבחינת תכונותיה, אם כי יש שינויים מסוימים. שמעתי בזמנו הרצאה של פרופסור גמליאל, והוא סבור דווקא שהסעורה יותר טובה, בעיקר מבחינת הבעייתיות של הסוכר, אבל לדעתי זה לא כל כך משנה, שני הסוגים האלה הם באותה קטגוריה. מה שכן משנה, אם האדם יצרוך נניח חיטה נבוטה חיה בפני עצמה. אז בהחלט חיטה נבוטה עדיפה על לחם בין מסעורה או בין משיבולת שועל ובין מחיטה נבוטה.
כי חיטה נבוטה שאוכלים חי זה איכות אחרת מאשר לחם שעובר אפייה. זהו. שאלה שנייה. אדם נוטה לתת הרבה שתן בלילה, הוא לא הולך באופן עקרוני לרופא כדי לבדוק את זה, איזה צמח אני ממליץ לו לקחת. אז אני רוצה להדגיש שאי אפשר לתת במסגרת הסרטים שלנו ייעוץ לבני אדם, משום שזה דורש מגע אישי. כי רק במגע אישי אתה יכול לעמוד על הבן אדם, על מכלול נתונה ועל מה שמתאים לו באופן אינדיבידואלי. אבל באופן כללי, אני הייתי ממליץ לאותו בן אדם לא לחפש איזשהו פטנט, תרופות סבתא, צמח מרפא, אלא לקחת את הנושא הזה של תזונה ואורח חיים באופן כללי, להשתדל לעבוד על איזון עצמי, ואז סביר להניח שהגוף בעצמו יתחיל לתקן את הבעיה. בעיקר אם האדם מצליח לזהות איזושהי שגיאה בתזונה שלו, בהרגלי חייו, ויכול לסלק אותה. אז הגוף, הטבע שלו הוא לרפא את עצמו. אבל בנוסף לאיזון הזה שאני מדבר עליו, שהוא בדרך כלל דבר שדורש שינויים בתזונה, שינויים בפעילות גופנית, בשינה, דורש עבודה הייתי אומר. בהחלט יש כמה צמחים שכדאי לשלב אותם, הייתי אומר, כתרופות סבתא, שיש להם השפעה טובה על הבעיות האלה של שתן, בעיקר אם זה בעיה שקשורה בהרמונית נפוחה, פרוסטטה. אז הצמחים שיותר מוזכרים הם קודם כל הפולן, אבקת פרחים, שהיא בעיקר עשירה מאוד בחומצות אמיניות חיוניות, ומסתבר שחומצות אמיניות חיוניות וגם לא חיוניות הן מאוד עוזרות להחזיר איזון לבלוטת ההרמונית, וצרה יריעה כרגע מלהסביר את זה. גם זירי דלת ידועים ברפואה העממית כמסייעים לאיזון ושיפור מצב בלוטת ההרמונית. כמובן, זירי דלת לא כלואים, כן? ואני הייתי ממליץ גם לקנות אותם עם קליפותיהם. הן מכילות הרבה אבץ, וגם פרחי צבר, דבר נהדר, שהוכח שהוא מסייע לאנשים עם בעיות פרוסטטה. אבל לא הייתי ממליץ על כמוסות של פרחי צבר או על איזה שהן טינקטורות. אני חסיד של מזון טבעי, של צמחים טבעיים. לכן הייתי הולך פשוט לסברסים, קונה, כותף פרחי צבר, או בבתי טבע, מוכרים אותם פרחים מיובשים, שלמים. ואחד משתיים, או שחולט אותם לתה, לבד או כחלק מתערובת, או אפילו יותר טוב, שם אותם במים פושרים למשך נניח חצי שעה, נניח פרח אחד לרבע כוס מים, ואחר מכן שותים את זה. הניסיון שלי הוא מצוין, ומסתבר שבנוסף להשפעה הטובה על בלוטות ההרמונית, המשרה הזה, אני מדגיש, מים פושרים, הוא גם יש לו הרבה השפעות טובות, בין היתר על שיפור הזיכרון ושיפור זרימת הדם והרבה נוגדי חמצון. יש לי ניסיון טוב עם זה. ואלה שלושה צמחים שכרגע עולים על דעתי כצמחים שיכולים לסייע במקרים של פרוסטטה. הלאה, שאלה או הערה הבאה. כן, שאל אותי מישהו, שאלה קצת מאתגרת. אם אתה לא למדת את שיטת ההיגיינה הטבעית בקורס מסודר ממורה באופן אישי, איך אתה יכול לבקר אותה? כן, זו שאלה טובה, אני כבר נותן 10 הרצאות על הנושא. אז ייתכן מאוד שהאידיאלי היה שהייתי לומד את השיטה, ואז הייתי יכול לבקר אותה בצורה יותר טובה. אבל מה? אני סיפרתי שיש לי ניסיון של 43 שנה, ונחשפתי לשיטת ההיגיינה הטבעית, קראתי את הכתבים שלה, הכרתי את בנורי, הכרתי את המורים, וניסיתי אותה גם על עצמי,
זה מספיק מידע בשביל למתוח ביקורת, גם ביקורת טובה וגם ביקורת שלילית. מי שיתבונן בסרט הראשון שלנו אז יראה שגם נתתי ביקורת טובה בשיטת ההיגיינה הטבעית על כמה היבטים. אבל מה? כשאני נתקל באיזושהי דעה שהיא נשמעת לי לא נכונה, הייתי אומר אפילו עוברת על מבחן השכל הישר, כן? אז זה גורם לי רתיעה כל כך גדולה שפשוט מפריע לי בכלל ללמוד את השיטה הזאת. אז בשיטת ההיגיינה הטבעית נתקלתי בכאלה דעות שפשוט הרתיעו אותי מאוד, כן? מללמוד את הנושא, והזכרתי שתי דעות, אני אזכיר ככה על רגל אחת, ההתנגדות לצמחי מרפא, לדעתי מתוך אי ידיעה של הנושא, לא רוצה לומר בורות, כן? זה דבר שהוא בלתי נסלח, משום שצמחי מרפא מלווים את האדם משחר ההיסטוריה. ואני יודע גם מניסיון אישי ששתיית תה צמחים ואכילת צמחים זה דבר פנטסטי לבריאות. ברגע שאני רואה ששיטת ההיגיינה הטבעית פוסלת צמחי מרפא, זה מרתיע אותי מללמוד את השיטה. וגם ההתנגדות למזון מן החי, שלדעתי שגיאה גדולה, ואני מדבר גם מניסיון אישי, דבר שלא יכולתי לקבל אותו, ופשוט גרם לי רתיעה, ואי חשק ללמוד את השיטה. זו התשובה שלי. עוד שאלה, אתה מדבר הרבה על שיטת רום הצור, איפה אפשר ללמוד אותה? רום הצור, שנחשבה ככהנת הגדולה של הטבעונות והרפואה הטבעית בארץ, אגב, כשאני אומר טבעונות, אני לא מתכוון לחיים רק על עולם הצומח. זה הגדרה מודרנית של הטבעונות. בעיניי הטבעונות זה אורח חיים טבעי. והעובדה שאדם שחי באורח חיים טבעי מנצל את הטבע, גבינות עיזים, ביצים, ודבש, אני לא רואה בזה שום סתירה לטבעונות אמיתית. אדרבה, נראה לי הרבה יותר אותנטי וקוהרנטי. אז רום הצור הייתה אישה מאוד דומיננטית, מאוד משכילה, אבל מאוד צנועה. והיו לה בסך הכל שלושה תלמידים אישיים, היא לא השאירה הרבה כתבים אחריה. מאמרים כן, אני אספתי אותם, ובעזרת השם אני אוציא פעם ספר על משנתה, שהיא לדעתי המשנה הכי טובה שיש בין כל הגישות בתזונה הטבעית. ברפואה הטבעית, אבל זו דעתי האישית, כן. ומי שרוצה ללמוד את עיקרי השיטה, צריך פשוט ללמוד את זה מאחד התלמידים. יש רועי קרמלי באמירים, אורלי פרידלנטר מקירי הטבעון, ואני באזור חיפה והצפון. אז מי שמעוניין ללמוד את השיטה, יכול פשוט ליצור קשר, ואני אשמח ללמד אותו. מספר טלפון שלי מופיע בסוף ההרצאה שלהם. שאלה טובה, מעניינת. מה דעתך על חיסון נגד קורונה? אתמול קיבלתי טלפון מאישה, תלמידה שלי מכרמיאל, שהגיעה מבחינת הגיל, לגיל הזה של הסיכון שממליצים להתחסן, והיא אומרת שמפעילים עליה כל החברות שלה לחץ להתחסן, מזהירים אותה שאם לא תתחסן, היא עלולה להידבק במחלה. והיא שואלת אותי, מה דעתך? אז אמרתי לה, קודם כל תרגי, לחץ והיסטריה לא עוזרים באף מקרה. אני לא יכול להגיד לך מה לעשות. אני, האמת, לא מכיר את החיסון הזה. זאת אומרת, זה בעיניי סוג של תרופה, כן? ולגבי תרופות, אני לא מכיר אותם, לכן אני אומר, צריך לשאול רופא לגבי החיסון. לא מרפא טבעי, או יועץ לתזונה וריפוי טבעי. אנחנו לא כל כך מבינים בתרופות. התחום שלנו זה תזונה ואורח חיים בריא. ולכן דעתי האישית היא, וכך אני נוהג כלפי עצמי, שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם מטבע בריאתו מערכת חיסון
והמערכת הזו, מערכת נפלאה, יכולה לעמוד בפני המחלות, בפני הנגיפים, בפני החיידקים. צריך רק לחזק אותה ולשמן אותה במרכאות, על ידי תזונה נכונה, על ידי תאי צמחים, אולי יציאה לשמש. אני חושב שאם אדם מבצע את הדברים האלה ברצינות, אז מערכת החיסון שלו מתחזקת, וזה הפתרון הטוב ביותר גם לווירוס הקורונה וגם לווירוס עם המוטציה, כן? אבל לצערי אנשים לא מדברים על זה ככה. משרד הבריאות בכלל לא מזכיר את הרעיון הזה שניתן לשפר את החיסון הטבעי בדרך טבעית, פשוטה וזולה. והוא שם יהבו על איזה שהם חיסונים בחוץ. זה מזכיר לי קצת את עגל הזהב של עם ישראל, במקום שיסמוך על התורה הקדושה שניתנה לנו. אז הוא מחפש לו לבנות עגל זהב שאולי יעזור לו. כשמשה ירד מהר סיני, אז הוא ראה את החטא הגדול, ושבר אז את לוחות הברית, כזכור. אז זהו, זו התשובה שלי. אני לא יכול להגיד לאישה מה לעשות. אני רק יכול לספר לכם מה אני עושה. בשום אופן אני לא חושב על רעיון החיסון. אני חושב שזה גורם שאני לא מכיר אותו. כאין תרופה. והרמב״ם אמר, אם יוכל לתקן את המחלה בשיעור המזון בלבד, לא יתקן אותה בתרופה. אז השורת ההיגיון אומרת שקודם כל צריך לנסות בדרך טבעית לחזק את מערכת החיסון. ואני מאמין שזה יכול לעזור לבן אדם נגד וירוסים. זו התשובה. כן, עוד שאלה נשאלתי לגבי ערכות הצמחים, שאני סיפרתי בהרצאה הקודמת על צמחי מרפא, וסיפרתי שרומא צור הייתה מכינה כמה צמחי מרפא. שאלו אותי, האם אין סכנה בערבוב צמחי מרפא של אחד מתנגש עם השני? אז אני סבור שאין סכנה כזו, כל עוד חוש הטעם מקבל את זה, כן? ובעצם צמחי המרפא שמכינים בתה, דינם כמו ירקות בסלט. כמו שאתה לא שובר את הראש לגבי הכנסת ירקות בסלט, אתה יכול להכניס עגבניה, מלפפון, בצל, פלפל, אפילו צמחי בר, כובע נזיר, רגילת הגינה, כל מיני צמחים, זעתר, אני יודע. ככה גם אין שום בעיה בשילוב צמחים בתה, ולדעתי כל המרבה משובח. כל צמח תורם משהו לגוף, לא תמיד אנחנו יודעים מה הוא תורם, כן? צריך להיות צנוע, ואז הגוף בחוכמתו, כשהוא מקבל את היצע החומרים, הוא יודע מה להפריש ומה לקבל. וזה החשיבות של צמחי מרפא. החשיבות הראשונה היא שזה מספק לגוף חומרים חיוניים. חשיבות נוספת שזה עוזר להוציא רעלים, כן? אדם ששותה תה יגלה שהוא מטיל שתן יותר טוב, מזיע, יש לו יציאות יותר טובות. והרי זה מבורך. יש לזה עוד כמה יתרונות, סיפרתי על זה בהרצאה הקודמת. לכן תשובה לשאלה, אין בעיה בשילוב צמחים, צריך לשים דגש על איכות הצמחים, שימוש נכון בתה, ואם אתה מערבב 5 צמחים או 10 צמחים, הרי זה מבורך. מה שכן כדאי לשים לב כשמכינים תה, לשלב בזה כמה צמחים בעלי טעם לימוני, שיהיה טעים התה, כן? אם לא תשלב גרניום, מה שנקרא פלרגוניום, או ננה, או לואיזה, או לימונית, או ארציל, מה שנקרא עלי דפנה. אפשר לשלב אותם. אגב, עלי דפנה טריים זה נותן טעם נפלא, טעם לימוני, וגם אפקטים תרפויטיים רבים. ברגע שאתה משלב את... גם שוש קרח, ברגע שאתה משלב את אחד הצמחים... גם סטיביה, ברגע שאתה משלב את אחד הצמחים האלה, אתה מקבל תה יותר טעים. וזה חשוב. כי אנחנו רוצים גם ליהנות מהתאי, ולא רק ליהנות מהשפעת. עוד הערה אחת, האחרונה. היה לנו צופה בשם עמיחי בנעים, שהוא כנראה טבעוני, וקצת הפריע לו הגישה שלי
שדיברתי על כך שמוסר האדם הוא לא בכך בהלימה עם החוכמה האלוקית, שמתווה לנו, כן, את הדרך הנכונה, כפי שמוצאת את ביטויה בתורה ובמצוות. ולא תמיד יש הלימה בין מה שאדם חושב שראוי למה שראוי באמת. ואז היה בינינו איזה שהם חילופי דעות, בכבוד, בהגינות. מי שיראה את הסרט יכול לראות הערות של עמיחי בנעים והתגובות שלי. אבל התגובה האחרונה שלו דורשת תגובה שלי, ואני רוצה לציין אותה. כי הוא העלה נקודה מאוד מעניינת וראויה לתגובה. ובכן, מה שהוא כותב, העניין הוא שגם לפי פסוקי התורה מתקבל הרושם האנושי במרכאות שתאוות הבשר היא רעה, ושצער בעלי חיים הוא רע. צריך להיות כתוב טוב, אני חושב שהוא התכוון לטוב, אבל היה כתוב רע. זאת אומרת שמבחינה אותנטית פסוקי התורה מציינים לרוב עולם אוטופי של גר זאב עם כבש, שכולם צמחונים כמובן, גם בני אדם, ולא אנתרופיה. אנתרופיה זה חוסר סדר. אני רוצה להתייחס בקשר לזה. כלומר, מה שהוא מנסה להגיד בעצם, שלפי התורה ראוי לאדם להיות צמחוני. מה שאני רוצה לומר הוא, ראשית כל, שדעת התורה היא לא שוללת את הצמחונות, אבל היא גם לא שוללת את הבשרנות. לפני תקופת נוח כולם היו צמחונים, או אולי אפילו טבעונים, אבל אחרי תקופת נוח הותר לאדם לאכול בשר, וראוי שהאדם יאכל ויתנהג לפי דרגתו. עכשיו, לגבי חזון אחרית הימים, זה שלב מאוד מתקדם שבו האדם מתקן את מידותיו. ואם אכן אנשים יעשו את זה ויתקנו את מידותיהם ויעלו בדרגה הרוחנית, ייתכן מאוד שבן אדם ראוי לו להיות צמחוני, לכל האנשים וגם לבעלי חיים הטורפים. אבל אנחנו לא מדברים על העתיד, אנחנו מדברים על ההווה. אנשים חיים ובהחלט מותר להם לאכול בשר, אם כי מי שמוצא שהצמחונות או הטבעונות מתאימה לו, אדרבה, אני לא נגד. אבל אי אפשר להגיד שהתורה מעודדת את הצמחונות, אלא צריך להגיד שאנשים שנמצאים ומרגישים שהצמחונות או הטבעונות מתאימה להם לפי דרגתם, ראוי להם להיות צמחונים טבעונים. אבל מי שלא מתאים לו, שלא יהיה. הגאון מווילנה בפירושיו על התורה אומר דבר נפלא. הוא מדבר שם איזה פסוק על צדיקים, אני לא כך זוכר, אולי נמצא אותו. הוא אומר שהשגיאה הגדולה ביותר של האדם זה שהוא הולך מעבר לדרגתו, בצורה קיצונית, בצורה פתאומית. זה השגיאה, ולכן נדמה לי שגם בתחום הרפואה הטבעית וגם בתחום הרוחני, האדם צריך להכיר את דרגתו, את מידותיו, ולא לעשות מהלכים קיצוניים שלא הולמים את מידותיו ודרגתו. זהו. עכשיו ניכנס להרצאה שלנו, וכפי שהבטחתי בהרצאה הקודמת, אנחנו נשלים את נושא צמחי המרפא. אני מזכיר לכם שבהרצאה הקודמת הבאתי בקיצור את דעתה של שיטת ההיגיינה הטבעית, מה שנקרא הבריאות הטבעית שלטון, נגד צמחי מרפא, והבאתי דעתי שהדעה הזו לא מוצדקת, משום שאם בוחנים את הסיבות מדוע הם מתנגדים לצמחי מרפא, ראינו שתי סיבות עיקריות. הראשונה, שהם טוענים שיש בזה רעל, כן? מה שלא מזון זה רעל לדעתם, צמחי מרפא הם לא מזון לדעתם, זה רעל, ובית, הם לא מאמינים שצמחים מרפאים מחלות. מי שיכול לרפא זה הגוף עצמו, אם מביאים אותו לידי איזון, כתוצאה מתזונה ואורח חיים נכון. אז הייתי רוצה בנקודה הזו גם להוסיף דעת תורה ודעת הרמב״ם ועוד כמה דברים מעניינים,
נקדיש לזה 15 דקות וניכנס לעוד חילוקי דעות. אז יש לי ביד את הספר של שלטון, עקרונות לשמירת הבריאות על פי חוקי הטבע. שלטון היה המורה של שיטת ההיגיינה הטבעית, המורה הראשוני. שימו לב מה אומר בעמוד 49. כל דבר שהוא וכל הדברים שהגוף אינו יכול להשתמש בהם כשהוא בריא, אינם שימושיים ואף מזיקים כשהוא חולה. זה המוטו של שיטת ההיגיינה הטבעית. וזה הסיבה מדוע הם מתנגדים להומאופתיה ולפיחי בח ולאקופנקטורה ולשיאצו, כל השיטות. הם אומרים שמה שלא משרת האדם לצורכי בריאות, גם לא יכול לשרת אותו לצורכי ריפוי. אוכל למשל, חסה, מלפון, אגוזים, משרת אותו לצורכי בריאות, לכן זה גם יכול לשרת אותו לצורכי ריפוי, כי מי שמרפא זה הגוף עצמו. והבריאות והריפוי זה היינו הך, אותה פונקציה. אבל מה הטעות שלהם פה? שהם רואים את צמחי המרפא רק את תרופה שלוקחים אותה בזמן מחלה. ולפי השיטה של רום הצור, שאני למדתי אותה 10 שנים, צמחי מרפא, או נקרא לזה צמחי בריאות, זה צמחים עם ערך תזונתי גבוה, ופיתוכימיקלים מצוינים שבהחלט יכולים לשמש אותנו גם בזמן בריאות. לא רק שיכולים לשמש, הם הכרח שישמשו אותנו. כלומר, אני לא יכול לראות מצב שאדם יכול להיות בבריאות טובה בלי צמחי מרפא. זה הנקודה שמאפיינת את שיטת ההיגיינה הטבעית, שהשתמשה והמליצה להשתמש בצמחי מרפא, בין בתה ובין בתוספת לסלט, כרגל יומיומי. הם טעימים, הם מוסיפים נוזלים טובים, מוסיפים יסודות מזון. אז לכן היא רואה את צמחי המרפא או צמחי הבריאות כהכרח לצורך בניית הבריאות. וממילא הם לא פסולים, אפילו אליבא דשיטת ההיגיינה הטבעית, לצורכי ריפוי. זה העניין. ובאמת אני יכול לומר מניסיוני ששתיית תה צמחים, במיוחד בחורף, אבל גם בקיץ, זה חגיגה שלמה לבריאות, זה טוב, זה נעים, זה מחמם, זה משפר יציאות, ואני רואה את זה כדבר הכרחי לצורך עיצוב הבריאות. טוב, זה מה שהיה לי לומר בנושא הזה, אני מקווה שהבנתם את הרעיון. עכשיו בואו נראה מה דעת חכמים, הרמב״ם למשל. עכשיו, מי שקורא את כתבי הרמב״ם רואה שהוא חסיד גדול של צמחי מרפא. חד משמעי, הוא מכיל בכתבים שלו הרבה מאוד צמחי מרפא. בואו תראו מה ניסים קריספיל בספר שלו, המדריך השלם לצמחי מרפא, כותב על הרמב״ם. עמוד 9. אני אצטט. אולם הגדול שברופאים היהודיים בימי הביניים היה רבנו משה בן מימון. הרמב״ם, 1204 עד 1135. להפך. 1135-1204. מחיבוריו בתחום הרפואה ידוע ספר המכיל מעין תמצית של כתבי גלנוס, אחד החכמים היוונים, נקרא ספר הרפואות, וספר על רעלים וסמים שכנגד. בספרים אלה יוחד מקום נכבד לצמחי מרפא, וכמה מאות מהם מוזכרים גם בכתביו הרפואיים האחרים. החיבורים הרפואיים של הרמב״ם מעידים על מחברם שהיה רופא בעל כושר הבחנה, דעות עצמיות וביקורת חריפה וחף מאמונות תפלות. אז אם הרמב״ם, גדול הרופאים, יהודי, רב דגול, ממליץ על צמחי מרפא, מדוע שיטת ההיגיינה הטבעית ושלטון, הרב השרוב, מתנגדים? אין צורך להוסיף. עכשיו, היה עוד חכם גדול בין הרופאים היהודים, קראו לו אסף הרופא. מי שעוסק ביהדות ומתעניין בהיסטוריה של היהדות, הוא בהחלט מגיע לכתבי אסף הרופא. אקריא לכם קטע שוב מאותו ספר של קריספיל. אין יודעים בדיוק מתי נכתב ספר הרפואות במרכאות, ספרו העברי של אסף הרופא.
מכל מקום מובאים בו מונחים רפואיים לרוב, שמות תרופות בעברית, ארמית, יוונית וגם בלטינית. אוצר תרופות הצמחיות של אסף הרופא היה עשיר עד מאוד, והדבר מעיד על בקיאותו הרבה בתורת צמחי המרפא. וככה יש אזכורים להרבה מאוד רבנים וחכמים בתורה, במקורות, שהשתמשו בצמחי מרפא. אז מדוע שיטת ההיגיינה הטבעית מתנכרת לזה? בואו נראה מה אומרת התורה. התורה הקדושה, יש שם אזכורים מסוימים לשימוש בצמחי מרפא. למשל, ביחזקאל מ"ז, פסוק 12 כתוב, והיה פריו למאכל ועליהו לתרופה. מה זה עליהו לתרופה? צמחי מרפא. וזה חובק וזה עולם, נמצא בהלימה למשפט של היפוקרטס, יהיו מזונותיך תרופותיך ותרופותיך מזונותיך. אז אם התורה הקדושה מדברת בזכות צמחי המרפא, מדוע שיטת ההיגיינה הטבעית מתנגדים להם? ויש ביניהם אנשים דתיים, רבנים, מתנגדים. אגב, אם כבר אני אומר באותה הזדמנות, בכלל למשנתו של ההיגיינה הטבעית, יש בעיה, כי מדובר על ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש. שיטת ההיגיינה הטבעית מתנגדת לחלב, מתנגדת לדבש. לדעתי בטעות. הרבה מאוד מקומות בתורה יש אזכורים לחלב, לבשר, לא בלשון שלילה, בלשון חיובית. וגם כאן צריכים הקברניטים של השיטה הזו לשאול את עצמם, אם השיטה נמצאת בניגוד למה שכתוב בתורה, איך מסבירים את זה? אני לא יכול להסביר את זה. בואו נראה משהו ברפואה בדואית. ברפואה בדואית, כידוע, ערבית באופן כללי, יש אזכור רב לצמחי מרפא. אני אתן לכם דוגמה. יש איזה צמח שנקרא שיזף מצוי. הוא נקרא בלועזית סיזיפוס ספינה קריסטי. בערבית קוראים לו סידר או נבק. כל אדם שמתעסק קצת בצמחים מכיר את זה. ובאנגלית קוראים בזה קריסטורן ג'וג'וב. טוב, אני, השימוש באנגלית לא כך מכיר, אבל אני מכיר את השימוש בערבית ובלועזית. נספר לכם סיפור קטן. בעצם זה עץ שיש לו פירות, פירות שזיפים קטנים, הם נקראים דומים. כן, הביטוי בעברית זה דומים. ובערבית קוראים לזה ניבק או סידה. ואפשר לאכול אגב את הפירות האלה. כמו שאוכלים פירות של עוזרר ופירות של עצים אחרים, דובדבנים, לא חשוב, אבל זה צמח בר. יש בוואדי ניסנס איזה בדואי נחמד, שאני מדבר איתו, הוא מבין בצמחי מרפא, הוא מביא צמחים לפעמים. הוא סיפר לי סיפור נפלא על אבא שלו, שהיה בעצם הירקן שם, היה לו דוכן. הוא סבל מקילה, בקע, כן, בקע. עכשיו הוא הזניח את זה, אבל סבל מכאבים גדולים. בקע במפסעה. אחרי כמה זמן, מישהו המליץ לו להשתמש בפירות האלה של השיזף המצוי, להכין מזה בישול ולאכול אותה, ולשתות את התבשיל. תכף נראה בדיוק איך עושים. המרתח הזה, כן, מפיק כאבים, זה גם ידוע ברפואה העממית, הבדואית. בואו אני אקרא לכם איך ניסים קריספיל ממליץ להשתמש בזה. בוחרים 200 גרם פירות לא מטולאים, מבשלים אותם בליטר מים, מסננים ושותים כמו מרק פירות, כמרק פירות. חם או קר, יעיל ביותר לריפוי שלשול, הרחקת תולעי מעיים, לטיפול בהזעת יתר, כאבים פנימיים, דלקת ריאות וסוכרת. אגב, אפשר גם להשתמש בחלקים האחרים של הצמח, כמו למשל עלים, קליפות עצים או שורשים.
קריספיל כותב, מבשלים 200 גרם עלים, קליפות גזע או שורשים בליטר מים במשך שעה, מסננים את המרתח, טובלים בו מגבת בד קשיחה ומשפשפים בה את האור. מרתח זה יפה לריפוי כוויות אור, קשות ופצעים פתוחים. במילים אחרות, רפואה בדואית מרבה שימוש בצמחי מרפא. חד משמעי. בואו ניקח עוד דוגמה, האירובדה. אתם יודעים מה, מאחר והזמן יקר לי, אין צורך לגלוש לעוד נושאים, נסכם ונאמר ששימוש בצמחי מרפא קיים בכל הרפואות העממיות, האוזבקיות, הרוסיות, הבדואיות, הסיניות, האירובדה זה ההודים, כמובן גם אצלנו החכמים, וההתנגדות לשימוש בצמחי מרפא, לדעתי מצד חסידי ההיגיינה הטבעית, לא מוצדק. אבל יחד עם זה אני חייב לציין הערה חשובה. אם אדם משתמש בצמחי מרפא נגד בעיה מסוימת, הוא צריך במקביל גם לעשות צעדים כדי לפתור מה הסיבה שגרמה לו לבעיה ולפתור אותה. כן? התרופות סבתא שנעזרות בצמחי מרפא, נניח הזעתר לשיפור הזיכרון. אומרים שאם אוכלים זעתר או שותים תה זעתר או רוזמרין, הזיכרון משתפר. כל הכבוד לתרופת סבתא הזו וכל הכבוד לרוזמרין ולזעתר, אבל אדם צריך לבדוק למה יש לו בעיות זיכרון. אולי הוא לא אוכל טוב, אולי הוא לא ישן מספיק בלילה, אולי הוא לא מתעמל, אולי הוא נמצא בחרדה, וצריך להשתדל לבד או בסיוע של מרפא טבעי מסוים לאזן את עצמו כדי שהבעיה תיפטר מהשורש. זה לא אומר שאי אפשר להשתמש בתרופות סבתא בנוסף. אבל תרופות הסבתא עם צמחי מרפא הן לא באות להחליף את הרעיון שצריך לנסות לאזן את האדם, למצוא את הסיבה שגרמה לבעיות ולהזיז אותה. ואז הגוף יכול לרפא את עצמו. זה הרעיון. טוב, בואו ניכנס לכמה חילוקי דעות של היום, ככל שיותיר הזמן, ונתחיל עם דברים מסוימים, למשל ארטישוק ירושלמי. אני לא יודע אם אתם יודעים מה זה ארטישוק ירושלמי, זה נקרא בלועזית, בגרמנית, טופינמבור. זה בעצם מין שורש כזה שמוכרים אותו בעונות מסוימות בשוק. עדות המזרח מאוד אוהבות את זה. הטבעונים נוהגים לרסק את זה קצת בסלט חי, אבל יש כאלה שנוהגים לבשל את זה. וזה מזון מאוד מאוד טעים ובריא. תכף נבין מדוע. עכשיו, אם נסתכל על דעת ההיגיינה הטבעית, יצחק בן אורי, בספר שלו, תזונת האדם ובריאותו, עמוד 159, הנה מצאתי, תראו מה אומר על ארטישוק ירושלמי. ארטישוק ירושלמי גדל בצורת פקד בתוך האדמה. קליפתו דומה בצבעה לצבע תפוחי אדמה. אך צורתו אינה חלקה, אלא בעלת בליטות. אגב, אם מרסקים את התפוח אדמה, אז הוא משחיר מהר, לכן צריך לאכול אותו מיידית. זה לא מזון שאפשר להשאיר אותו מרוסק. ירק זה אינו מוכר ביותר במטבח הישראלי, בדרך כלל נהוג להפות או לעדות אותו רצוי בקליפתו. ירק זה מומלץ לחולי סוכרת, מאחר והפחממות שבו אינן המילניות. זו הערה מאוד חשובה, כי מסתבר שהפחממות שלו הן בצורה של אינולין. והאינולין מתפרק לפרוקטוזה. בניגוד למילנים אחרים כמו תפוח אדמה או אורז שמתפרקים לגלוקוזה. וידוע שחולי סוכרת יותר קל להם לספוג את הפרוקטוזה, כן? מאשר את הגלוקוזה. וזה אחד המזונות הכי מומלצים לאנשים שיש להם נטייה לסוכרת. השפעה שנייה מאוד בולטת שלו, שהוא משפר מאוד את מערכת העיכול ויכול לעזור גם במקרים של אנשים שסובלים משלשולים ממושכים או מקוליטיס או אפילו מתינוקות שלא מתפתחים טוב. זה ירק נפלא, עונתי וכדאי לקנות אותו. הבעיה שלי עם שיטת ההיגיינה הטבעית זה שבנורי כותב עליו
שהדרך לשימוש בו הוא על ידי בישול או אפייה, עם הקליפה. אני הייתי מצפה מאדם טבעוני, כמו בן אורי, שהוא באמת היה מרפא טבעי ברמה גבוהה, כן, זכיתי להכיר אותו וגם ללמוד ממנו. אבל אדם כזה צריך לדעת שברגע שאתה מבשל את הטופינמבור, את הארטישוק ירושלמי, או אופה אותו, אתה מוריד הרבה מאיכותו. הדרך הטובה ביותר זה לקחת את השורש, לרחוץ אותו היטב ולגרד על פומפייה. אני נוהג להוסיף קצת רסק מארטישוק ירושלמי לסלט מוסף. או נניח לעגבניה מרוסקת, או לסלט רגיל. ככה גם המורה שלי, רומא צור, השתמשה בזה. היא מאוד התלהבה מהירק הזה, הייתה מגדלת בגינה שלה, בגינה אורגנית באמירים. והביקורת שלי כלפי בן אורי וחסידי שיטת שלטון, שהם לא עושים שימוש רב במזון הזה, ואם הם עושים, הם עושים בצורה שגויה. יצא לי להכיר במקרה את אלירן דה מאיו, שהוא נטרופת באזור הגליל. בעצם הוא לא נטרופת, הוא יועץ לתזונה וריפוי טבעי, יש לו בית מרפא, ובשיחה בינינו מסתבר שהוא כן מכיר את השימוש בטופינמבור. אז בהחלט אני חושב שאנשים כדאי להם להשתמש בארטישוק ירושלמי בכמות קטנה, בצורה חיה ולא מבושלת. אוקיי. אפרופו ארטישוק, תראו מה בן אורי אומר על ארטישוק רגיל, מה שנקרא בעברית קינרס, אחד המזונות הכי חשובים ברפואה טבעית. מה הוא כותב בספר שלו, עמוד 158? ארטישוק, ירק בעל תגובה חומצתית שאינו מומלץ למאכל. אני מכוון לארטישוק הרגיל, שיש לו כאלה עלי כותרת שסוגרים אותו, שיש כאלה מבשלים אותו, כן? אז זה מה שהוא כותב לא נכון. לא נכון. קודם כל, התגובה של ארטישוק, ואני בדקתי את זה בספרות המקצועית, בספר של דוקטור יעקב אילני, לקסיקון לתזונה ובריאות נדמה לי, אין לי את הספר פה, אז הוא בהחלט כותב שהתגובה של ארטישוק היא בסיסית ולא חומצתית. ודבר שני, למה הוא כותב על ארטישוק שזה ירק שלא מומלץ לאכילה? זה ירק נהדר, עשיר מבחינה תזונתית, בעל השפעות רפואיות יוצאות מן הכלל. אז אני אומר, ארסנל המזונות בדיאטה הטבעונית, כן? שלא נעזרת במזון מן החי, הוא ארסנל מאוד מוגבל. מדוע לא לכלול בו עוד מזונות צמחיים, כמו למשל ארטישוק? אמנם ארטישוק לא נהוג לאכול חי, נהוג לבשל אותו, לעדות אותו, אבל מסתבר שיש לו ערך תזונתי גבוה ובעיקר סגולות מרפא מצוינות. אני מחזיק ספר בשם צמחי מרפא של עקיבא זנבר, ידיד שלי. עמוד 27 הוא כותב על ארטישוק. צמח תרבותי וקוצני בגובה 1.5 מטר, מתאר אותו, מתאר מה הוא מכיל, כל מיני מרכיבים. אני רוצה להתרכז באינדיקציה רפואית, כלומר, מה ההשפעות התרפויטיות שלו? ואני טוען שלצמחים ולמזונות יש השפעות תרפויטיות, בנוסף לזה שהן מזונות בפני עצמם ומאזנים את האדם. שימו לב, אני אקרא לכם בקיצור נמרץ. אינדיקציות רפואיות. אחד, להרזיה ולטיור הכבד, להרתיח את הגבעולים במים ולשתות. טעמם מר, ולכן יש לשתות בהפסקות. אגב, צמחים מרים עוזרים בדרך כלל ברפואת צמחים לטיור הכבד, שהוא איבר מאוד חשוב בגוף, בין היתר אחראי לסילוק רעלי. שתיים, המרצת מיצי מרה, לאכול כל יום שני ארטישוקים שהועידו, שני ארטישוקים שהועידו, לאכול כל יום שני ארטישוקים שהועידו. שלוש, לניקוי הכבד מטוקסינים, לחתוך את החלק האכיל, מה שנקרא מצאית, להוסיף מיץ לימון טבעי ושמן זית אורגני ולאכול לפני הארוחה. אם יש אבנים בכיס המרה, עלול לגרום לכאבים ולהוצאת האבנים.
יחד עם זה, מי שיש לו אבנים בכיס מרה צריך מאוד להיזהר ולהיות בפיקוח רפואי. זו דעתי. 4. לבעיות סחרחורת, טינטון באוזן. טינטון זה רעש, צליל. להרתיח 3 כפות מן השורש בחצי ליטר מים ולשתות במשך היום עם מיסוי ראש. 5. חלבון בשתן. להרתיח חלים במים ולשתות 6 כוסות בין הארוחות. אני חולק עליו, 6 כוסות נראה לי הגזמה פירית, מספיק כוס 2. 6. להורדת קולסטרול, מאוד מאוד חשוב. להרתיח את הארטישוק במים, לשתות את המים ולאכול את הארטישוק. דבר פרקטי מאוד. 7. לבעיות עיכול, מרתח מן הגבעולים, לשתות אותו. 8. אכילה סדירה של ארטישוק, מונעת ארטיוסקלרוזיס, כלומר טרשת עורקים. אז מדוע בן אורי מתנגד לארטישוק כמזון? ומדוע הוא אומר שהשפעתו היא חומצית, כשהשפעתו היא בסיסית? שגיאה גדולה. עוד שגיאה, באותו קונטקסט, אספרגוס. בן אורי, כדרכו בקודש, מסתייג מכל מיני מזונות צמחיים. אקריא לכם מה אומר על אספרגוס. מזון תמים וטוב, אבל תראו מה הוא אומר. אגב, אתם יודעים מה זה אספרגוס? זה כזה מופיע כמו בצורה של גבעולים כאלה. יש אספרגוס תרבותי שמוכרים אותו בשווקים, אבל יש עונות מסוימות עכשיו בחורף שמוכרים אספרגוס בר. זה נראה כמו גבעולים בגובה של אולי 20 סנטימטר. אפשר לאכול אותו חי בלי בישול, טעים מאוד, ומניסיוני האישי, אכילת אספרגוס, אפילו בכמות קטנה, כן, אספרגוס בר, מאוד טובה, מאוד עשירה מבחינה תזונתית. אני אישית הרגשתי שאכלתי אספרגוס, השפעה טובה על המוח. כלומר, זה משפיע מאוד על תפקוד המוח ומערכת העצבים. וכן, ידוע ברפואה הממית כדבר שמשפיע על שיפור השתינה. שימו לב. מה אומר בן אורי? ירק בעל תגובה חומצתית, מכיל חומצה אוקסלית ואינו מומלץ למאכל. אז ראשית כל בדקתי גם את זה, השפעה בסיסית. טועה בן אורי. מכיל חומצה אוקסלית, זה אני לא בטוח, אבל גם אם הוא מכיל חומצה אוקסלית, זה בריכוזים נמוכים. ריכוזים שלא מהווים בעיה. ראינו שיש כמה מזונות שמכילים חומצה אוקסלית, אפילו בעגבניות, בפטרוזיליה, אפשר לאכול מהם מעט. אינו מומלץ לאכילה, אני לא יודע למה, אני חושב שהאספרגוס הוא מזון יוצא מן הכלל. הייתי רוצה להקריא לכם קטע מספר מעניין שנקרא ריפוי באמצעות מיצים טבעיים על האספרגוס. האספרגוס הינו ירק יוקרתי שאפשר למצוא אותו עדיין בצורתו הטבעית בארצות הים התיכון. עיקרים נוהגים לקרוא לו עשב. החומר הרפואי הפעיל באספרגוס נקרא אספרגין, אלקלואידי, אשר יש לו השפעה מהירה על הכליות, הוא ממריץ אותן וכן צובע את השתן בצבע צהוב, בתוך כהה, שעות מעטות לאחר שנטמע בגוף. כמות האספרגין בירק פוחתת ובמידה רבה במהלך הבישול. לכן חשוב לצרוך גם כמות קטנה בצורת מיץ טבעי. מעניין, לא ידעתי שאפשר להכין מיץ מאספרגוס, אבל אם הוא טרי, ודאי שם. האספרגוס גורם לא רק לצבע מיוחד של השתן, אלא גם לריח חזק. לכן אל תחשוש אם תגלה תופעה זו לאחר אכילת אספרגוס. אותם שמנים אתריים הנותנים לאספרגוס את טעמו וניחוחו המיוחד, אינם בעלי עוצמה חזקה, כי הם מצויים בכמות קור או זהומה שיש להשתמש בשיטות מחקר מיוחדות על מנת לגלות אותה. נהוג לקחת מיץ אספרגוס בכמות המקבילה לזו המצויה בכוסית קטנה של יין. זה במקרה שעושים מיץ, אבל אפשר לאכול אותו חי. זאת 3 פעמים ביום לפני ארוחות. דבר זה מועיל להרחקת מים מן הגוף וכן לטיהור הדם, לחיזוק מערכת השרירים וכמשלשל עדין. אין חשיבות לעובי גבעולי האספרגוס שבהם אנו משתמשים, וההבדל יכול להתבטא רק במחיר. לכן כדאי לך לבחור גבעולים טריים שלא הפכו להיות יבשים ומדולדלים. אני ממליץ לכם מאוד
בלי הרבה חוכמולוגיה. לעשות מאמץ, לנסות להשיג אספרגוס, או אספרגוס בר, שאפשר לקטוף אותו בטבע, או לקנות אצל אנשים שמביאים אותו, כמו ערבים, או אספרגוס תרבותי שמוכרים אותו בשווקים, לקנות טריים, זה מאוד חשוב הטריות, ולאכול כמות קטנה ממנו כל יום. יש בו דברים מיוחדים, גם החלבון שלו הוא חלבון מיוחד, אבל כפי שראינו, האספרגוס מכיל איזשהו אלקלואיד מסוים, חומר משפיע על מערכת העצבים, וייתכן שזו הסיבה שבן אורי מסתייג ממנו, כי מזונות עם אלקלואידים דורשים זהירות מסוימת. אבל גם בחסה יש אלקלואיד, ועדיין אנחנו נוהגים להשתמש בחסה. טוב, אני חושב שבן אורי טועה כשהוא פוסל את האספרגוס. בואו נתקדם, ביצים. שמעתי הרצאה מעניינת של ענת ארגמן, שהיא מדריכה בשיטת ההיגיינה הטבעית, בנושא עקרונות הריבוי הטבעי. אפשר לראות את זה ביוטיוב. והיא מסתייגת מביצים, היא גם לא אוכלת ביצים. לדעתה, הביצה היא בעייתית גם בגלל הקולסטרול שיש בה. והיא אומרת, ציטוט לא מדויק, די לגוף בקולסטרול שהוא מייצר ממזון צמחי, כן? אם הוא מקבל מבחוץ קולסטרול, זה עודף ומזיק. אני לא אוכלת ביצים. טענה אחרת שלה, שהיא טוענת שבכלל האדם לא בנוי לאכילת ביצים. הוא לא בנוי למזון מן החי בכלל. מה דעתי? אני חושב שהיא טועה בשתי הטענות האלה. אני חושב שביצים הם לא מזון בעייתי מבחינת קולסטרול, למרות שהם מכילים קולסטרול בתוכם, בתנאי שהבן אדם אוכל כמות קטנה. אדם בריא יכול לאכול כל יום ביצה, אדם חולה או אדם מבוגר יאכל 2-3 ביצים בשבוע, באיכות טובה, כלומר ביצים צריכים להיות אורגניות, ובצורה נכונה, שהאידיאלית זה בישול של 4 דקות עם הקליפה, כן? כדי שכשאתה מפצח את הקליפה אתה רואה את הביצה קצת רכה, אבל לא חיה ולא קשה, מה שנקרא, נדמה לי קוראים לזה ביצה אלומה. הביצה הזו היא מאוד טעימה, מאוד בריאה, מאוד מזינה. נכון, יש בה רמה מסוימת של קולסטרול, אבל צריך להגיד בנושא הזה שלוש הערות. ראשית כל, הקולסטרול הוא חומר חיוני לגוף. הוא עוזר לממברנות של התאים, הוא עוזר ליצירת סטרואידים ועוד כמה פונקציות. שנית, יש בביצים גם חומר שהוא מנטרל את הבעייתיות של קולסטרול, והוא נקרא לציטין. בריכוז די גבוה יש את הלציטין הזה. הביצים זה אחד המקורות הכי טובים של לציטין. והערה שלישית, לא צריך כל כך לפחד מהקולסטרול, משום שלמעשה כמות הקולסטרול בגוף היא לא רק פונקציה של מה שאנחנו אוכלים, אלא גם פונקציה של תפקוד הכבד, כי הכבד הוא מייצר את הקולסטרול. וחזקה על הגוף שאם הוא אוכלים נכון, כולל מזון מן החי, אז ייצור הקולסטרול מבוסט. ולדעתה ששרה חמו, יותר מזה, היא טוענת שהאכילה של כמות קטנה של ביצים בשבוע יכולה לעזור גם למיתון רמת הקולסטרול. לא רק שזה לא מעלה את הקולסטרול, זה ממתן את רמת הקולסטרול. ויש לזה כמובן יתרונות, כי הביצה היא עשירה מבחינה תזונתית, מסביעה, ולכן האדם לא מנשנש בין הארוחות וכדומה. טוב, אנחנו אולי נצטט את מה שאומרת שרה חמו, אנחנו נמשיך את ההרצאה האחרונה בשבוע הבא. אני מודה לכם על הצפייה, מקווה שנהניתם, מזמין אתכם להגיב ומאחל לכם חורף נעים.